אני רוצה לשחק איתך משחק קטן, אפשר? בטח. אני אזרוק מילה, ואת תגידי לי את האסוציאציה הראשונה שעולה לך לראש. אוקיי. ליל סדר. ליל סדר זה בין קיבוץ להיום. עולמות שונים. חרוסת. מתיקות. מרור. עונשים. קיבוץ. חופש ובדידות. והיא שעמדה לאבותינו. שלום לכם. בהגדה של פסח כתוב שבכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. נמצאת איתי היום באולפן אישה מיוחדת שהצליחה למרות הקשיים הרבים שעברה בחייה לעמוד על הרגליים. וכיום היא סמל להצלחה אישית ועסקית. שלום מירי שרגאי. שלום. מה שלומך? טוב, תודה. תודה שהזמנתם אותי. אני רוצה לעבור להתחלה. אוקיי, אני רוצה ללכת לילדות. איפה גדלת ואיך נראתה המשפחה שלך? אז כשגדלתי ונולדתי לאבא, אימא נורמטיביים, אבא עם עסק מצליח אפילו, הכל היה בסדר, אבל לא היה בסדר רק 3 שנים. כי בגיל 3, כמובן הייתה לי אחות קטנה, הייתה בת שנה, ובגיל 3 אימא פשוט קמה, עזבה, סגרה את הדלת ונעלמה. כמו שזה, היא עזבה, וטוב שהשכנה שמעה אותנו, צורחות כנראה, כי זה כבר היה הרבה שעות. ועד שהיא, אז לא היה פלאפונים, אז שהיא רצה למסעדה של אבא להגיד, יש שם צרה בתוך הבית, כי הן צורחות, צורחות, תבוא מהר. וכן, ככה מצאו אותנו. אותי על הרצפה, את אחותי בלול, ומכאן הכל השתנה. פשוט הכל השתנה, זהו. מכאן בא המשבר הגדול. רגע, אני רוצה להבין, אישה צעירה, היא בטח הייתה? כן, היא הייתה צעירה. אימא התחתנה בגיל 17, זאת אומרת שהיא בערך הייתה בערך בת 21 או 2, נראה לי. עם שתי ילדות קטנות, פעוטות, והיא כן. פשוט, מה, לוקחת מזוודה והולכת? כנראה, לקחה תיק של עצמה, והלכה, כן. שירה מכתב? לא. וואו. לא, לא השאירה כלום. כנראה שאבא אחר כך חיפש אותה, היא הייתה בירושלים, לא יודעת, אולי אצל אחות שלה או משהו כזה. זה לא הסתדר, והם לא הצליחו לחזור, והיא נסעה לאמריקה. אנחנו לא ראינו אותה. מאז? לא. ומה קורה איתכן? את בת 3, אחותך בת שנה בערך? נכון, אבא ביקש מאחותו שתבוא לעזור לו, לגדל אותנו. אז היא גידלה אותנו, עד שגם היא התחתנה, וגם היא הביאה ילד משלה, ואני הייתי בערך בת 9, אחותי הייתה בכיתה א', ובגיל הזה, בוא נגיד, כיתה ב', זה היה הזמן לחפש את הקיבוץ, את המקום שיסכים לקחת את שתינו. אבל רוב הקיבוצים לא הסכימו לקחת את שתינו, הסכימו רק אותי, כי היא הייתה קטנה מדי. אז זה היה קצת קשה, אבל בסוף היא התעקשה, דודה שלי, שאנחנו נהיה ביחד, ובסוף קיבוץ אחד לקח אותנו, קיבוץ ישראל. אוקיי. היה דפולה. אז בגיל 9 בעצם עוד פעם אורזת מזוודה? כן. ואת ואחותך מגיעות לקיבוץ? נכון, אני בחודש הראשון אני נסעתי, הביאו אותי לשם לבד. אחרי חודש אחותי הגיעה, הם רצו לראות שהכל בסדר. רצו כנראה לראות איזושהי סוג של התאקלמות, שהכל בסדר. אז כן, אז בחודש הראשון עוד אני הייתי לבד, ואחרי זה אחותי הצטרפה. מה, יש לך משפחה מאמצת? הייתה אותך? משפחה מאמצת ראשונה, שהאישה לא יכלה אז לה בזמנו כנראה, לא היה לה ילדים. והיה לה קשה אחרי שנה שתיים כנראה, אז ביקשו ממני לעבור למשפחה אחרת, אז עברתי למשפחה אחרת, ואחרי שנה גם אותה הם לא רצו, אז צירפו אותה למשפחה שלי, ואני החלטתי שאני לא צריכה יותר משפחות מאמצות, אני יכולה לאמץ את עצמי. אז לא הייתי הולכת. הייתי הולכת לעתים מאוד נדירות, עד שהיו מכריחים אותי ללכת, העדפתי לקרוא ספרים, והעדפתי לדבר עם אלוהים. ממש ככה. רגע, זו הייתה תקופה שבעצם היה בית ילדים. נכון, אני הייתי בתקופה של הבתי ילדים, עם כל הילדים. זאת אומרת, אני הייתי בתקופה הכי מתוסבכת, מתוסכלת ומסוכנת שעשו לילדים בקיבוצים. וואו. והילדים האלה הם הילדים שבעצם מימנו את רוב הפסיכולוגים במדינת ישראל אחר כך. אוקיי. כי זה ילדים שגדלו בגדול ללא חום, אבא ואימא, רק בבתי ילדים. עם מטפלות, אפשר היה ללכת להורים בין 4 ל-7 בערך,
משהו כזה. חלקם היו מלווים את הילדים לבתי ילדים אחר כך, ואז יש מטפלת תורנית, צריך לישון לבד, צריך להסתדר עם כל הדבר הזה שנקרא לילה אצל ילדים. כמובן האמבטיות והמקלחות הם ביחד, החדרים הם חדרים צריפונים, זה מה שהיה בכל פעם בקיבוץ, אחרי זה היה בתים יחידות טרומיות כאלה, זה היה תנאים קשים, לא פשוטים בכלל. זאת אומרת, בתוך כל הדבר הזה את עוד גם מוותרת על הקצת נוכחות הורית שיכלה להיות. נכון. זה מה שאתה אומר. כי אני אגיד לך למה, מבחינתי, אני ויתרתי כדי שהם לא יגידו שעוד פעם קשה להם שניים והם לא עומדים בזה. אז העדפתי שלאחותי יהיה משפחה יציבה ואני בסדר, אני אסתדר. כמו שככה לקחתי אותי כבר, בת 10. אוקיי, ואז בעצם אמרת מקודם שאת מדברת עם השני. כל לילה כמעט. הייתה לי חברה שהייתה איתי בחדר, אתה אומרת לי, את נורא מפריעה לי לישון. תראה, אבל את לא יכולה להגיד לי מה לעשות, אני צריכה לדבר עם אלוהים לפני השינה. כי זה מה שמה? אז היא הייתה אומרת לי, אין אלוהים. ואמרתי לה, בטח שיש אלוהים, על מה את מדברת? אסור לך להגיד דבר כזה. אני כל לילה מדברת איתו ואני מרגישה שהוא איתי. והיא... אז פעם אחת עשו עליה חרם. אז אמרתי, את עושה שאני אתפלל לאלוהים שלא יהיה עליי חרם? אז היא אמרה לי, כן, כן, כן. אז התפללתי לאלוהים שלא יהיה עליי חרם. תוך יומיים לא היה לה חרם. וואו. ואז אני הייתי ממש המלכה שלה, מאותו יום. היא לא הפסיקה להריץ אותי על זה שאני התפללתי לאלוהים שלי, שלא יהיה לה חרם. תמיד הוא היה איתי, זה מה שהיה איתי, הוא היה אבא שלי, הוא היה אמא שלי, הוא היה שומר שלי, הוא היה המקום שאליו דיברתי, זה היה המקום להקשיב, זה היה הכל. זאת אומרת, בעצם זה החזיק אותך, האמונה החזיקה אותך שמה... לגמרי. ומה קורה בהמשך בגיל ההתבגרות? תחשבי, אני נמצאת במקום שאין בו אמונה. כן, קיבוצים של שנות ה... אין אמונה, האמונה היא באה בקיבוץ עצמו, הקיבוץ הוא מעל הכל, הילדים הם של הקיבוץ, הכל של הקיבוץ, הכל שיתופי. קומוניזם. אוקיי. Okay. סוג של... כמה שנים זה הולך איתך כל התהליך הזה? עד סוף י' ב'. וואו, אז זאת אומרת, גול גיל ההתבגרות, זה עוד מעבר. זאת אומרת, גיל ההתבגרות... הכל הייתי בקיבוץ, הייתי תלמידה טובה, הצלחתי, הכל עשיתי כמו שצריך, הייתי סופר ילדה מרצה. כמו שבדרך כלל ילדים כאלה, אני הייתי המרצה ואחותי הייתה השובבה. זה תמיד ככה. אוקיי. איך שזה מתחלק. גם הייתי רואה את זה באימונים. Okay. כן? תמיד הייתי רואה למה אותו ילד בחר בלהיות מרצה, ולמה אותו ילד בחר לעשות בלגן בבית. אוקיי. ואת זה הייתי יודעת לנתב את שני המקומות האלה. כי היה לי קל, כי אני עברתי את זה. אז לכן, בתור מאמנת, היה לי מאוד מאוד קל להבין מלא מצבים של אנשים שבאו אליי. את עוברת את גיל ההתבגרות, מגיעה ל-י' ב', עושה בגרויות, נכון. טובה, מרצה. ואז לוקחת את התיק היחיד שהיה לי, ולא מסתכלת אחורה יותר. הרגשתי שאם אני אסתכל, אני אהיה כמו אשת לוט. אני אהפוך לנציב מלח. עד היום לא הייתי בקיבוץ. עד היום לא הלכת אפילו לבקרת בקיבוץ? כלום. אמרתי לך, כך הרגשתי. קידדתי זה באיזשהו מצב. זהו, הלכתי לצבא. הצבא הייתי בפחית. שנייה, אני רוצה לעצור אותך, זה נקודה, זה נקודה. זה נקודה. כאילו, את בורחת לי, אבל זה נקודה. נכון. כי בן אדם גדל באיזשהו מקום. נכון, כל הילדות שלו. ואפילו לא בא לבקר, או לא מסקרן, מסקרנות, או את הזוג הזה שבכל זאת גידל אותך איזושהי תקופה. זאת אומרת, את לא יודעת כלום מה שקרה שם. לא. כלום. לא הייתה לך סקרנות לגבי זה? לא. אין לי סקרנות לגבי אהבה, רק למידה. אני יכולה להגיד משהו? מרשה לי? בטח. לי שרגישה שזה איזשהו... שמת שם איזה מחסום כזה. שמתי מחסום, חד משמעית. שמת מחסום כדי לא להרגיש את מה שהיה שם. נכון. כן, כדי לא לחזור, כדי לא... אני בכלל אומרת, אני חושבת שחוסן נפשי אתה בונה כשאתה לא מתבוסס בעבר שלך. העבר הוא יכול להיות מקום, בהחלט מקום שאתה לומד ממנו. הוא יכול לחזק אותך, אין מה לדבר. אבל להתבוסס בו, להתקרבן בו, לעשות ממנו איזה, להפוך אותו למרכז חייך, זה טעות. וזה טעות שהייתי רואה אותה המון אצל אנשים. זה עבר וזה נגמר. אתה חי את הרגע הזה עם פנים לעתיד. זה כמו שתהיה באוטו ותסתכל על המראה של המכונית. וכל מה תסתכל רק על המראה האחורית, על מה שקרה לך. אז כל מה תעשה תאונות.
נכון, אבל לפעמים צריך להסתכל אחורה, נכון. כדי להבין איפה אני עומד היום. אז אני יכולה להסתכל אחורה ולעשות את כל ההתבננות הזאת עם עצמי. אני לא צריכה ללכת לשם כדי להסתכל אחורה. הקטע הפיזי לבוא להיות שם, לא הרגשתי בו צורך. ואז מה קורה אחר כך? הצבא? בצבא פרחתי. אוקיי. בצבא פרחתי, הייתי מורה חיילת, אחר כך הייתי מפקדת קורס מורות, כי הייתי מורה מצטיינת, הייתי קצינה מצטיינת, מרוב שהייתי מצטיינת, לא רצו שאני אעזוב את הצבא, אז נשארתי עוד, והייתי מפקדת ללהקות הצבאיות. או. וכל זה בלי פרוטקציות. כי זה תפקידים של פרוטקציות. וכל זה עשיתי בזכות עצמי. בזכות החריצות שלי, בזכות הראייה שלי, האופטימית של החיים. ואמרתי לך, ואלוהים היה איתי. כל הזמן אלוקים היה איתי. איך הגעת למצב שיש לך ראייה כזאת אופטימית? כי לכאורה, מהמצב, מאיפה שאת מגיעה? נכון. אני בדיוק, הייתי רק כל היום בוכה. נכון. אני אמרתי לך, אני חושבת שכשאלוקים איתך, אתה תמיד תהיה אופטימי. אני לא רואה פסימיזם כשאלוקים לידך. אין סיכוי בכלל, כי אתה בוחר לעצמך את הכוח הכי טוב, הכי טהור, הכי נקי, הכי יפה, הכי נעים, הכי מואר, שממלא אותך. זה ממלא אותך הרבה יותר מאנשים. נכון. אז הרבה יותר נעים לי שם. אני מקבלת את התשובות הכי נקיות והכי טהורות עבור עצמי. אני עושה עם עצמי הרבה פעמים מחשבה, ואז אני עושה התבוננות. וממש שואלת את עצמי, את האני הפנימי שלי, ואלוהים איתי מקשיב לי, אז אני רואה, וואלה, אני מייצרת הצלחות בתוצאות נכונות לחיי. כמעט, אני חושבת שאף פעם לא התבאסתי מזה. אף פעם לא קרה לי משהו שנתקלתי בו. אוקיי, את מקימה משפחה? זאת אומרת, את מצליחה להקים משפחה? נסעתי לארצות הברית, קודם כל אחרי הצבא, כדי לחפש את האמא העבודה. החלטתי שאני מרקו, הולכת לחפש אותה. נסעתי לניו יורק, טסתי לניו יורק. הייתי אצל בדירה של איזה מישהו שאמר לי שאני יכולה לבוא, והוא ייתן לי עבודה, ושאני אצלו כמה ימים עד שאני אתארגן. טוב, היה לי את הכתובת שלה, הזמנתי מונית, אמרתי, אני אלך אליה. התקשרתי אליה, אז היא אמרה לי, באמת, את פה, בואי, אני אשמח לראות אותך. אני מזמינה מונית. המונית לא נוסעת, 100 מטר היא עוצרת. אז אמרתי לו, למה עצרת אותה? אז הוא אומר לי, גברת, הכתובת פה. מדהים. זאת אומרת, יכולתי ללכת את זה פה לגל, זה היה כמה צעדים, הוא היה כל כך עמום, הנהג מונית. בסדר, נתתי לו אפילו עוד טיפ, רק מהבושה וממה שקרה. וזהו, הייתי אצלה קצת, לא הרבה. היא גם סידרה לי את כל הגרין קארד והכל. איך היה המפגש? הרגע הזה שאת... היא פותחת את הדלת, ואת רואה אותה. נכון. איך הרגשת? מה הרגשת באותו רגע? כשאני רואה משהו שהוא זר לי לחלוטין. כשאני ממש הרגשתי כאילו אני נכנסת ורואה אישה על סף הזרות. אבל תמיד יש שם משהו, בגלל שיש איזשהו קשר דם, שהוא תמיד יהיה שם. ואותו רציתי לבחון. האם הוא קיים? האם הוא יכול להתפתח? האם הוא יכול להתפתח לקשר טוב? האם הוא יכול אולי להתפתח אפילו לאהבה? ומשהו שהוא נעים שיהיה לי בחיים. אבל זה לא יתפתח. לא. זה... היא הייתה די מנותקת. די... היא ניסתה, היא עזרה, כמו אדם נעים, כמו איזה דודה נחמדה. אבל זה לא התפתח לי יותר מזה. היה לה הסבר? שאלת אותה כן, למה זה? כן, שאלתי אותה, בטח ששאלתי, אבל זה מסוג האנשים שמאשימים את כולם ולא את עצמם. וזה מסוג האנשים שאני לא אוהבת להיות על אדם. אף פעם לא אהבתי אנשים שלא יודעים לקחת אחריות. תמיד לימדתי את הילדים שלי, תיקחו אחריות, זה יהיה הרבה יותר טוב. תמיד זה יהיה יותר טוב. היה שם עוד אכזבה? הייתה שם עוד איזושהי אכזבה? כן, בטח שהייתה אכזבה. אבל... ונתת לזה מקום? נתת לאכזבה הזאת מקום? לא. התפתחתי לי בניו יורק. הלכתי, עבדתי בבלומדל, הייתי מאפרת, הצלחתי גם שם. בטח מה, פתאום בלומדל מקבל קצינה בצהל. נו, אף אחד לא עובד ברמה כזאת. אז כמובן שקידמו אותי להיות אחראית על כל האיפור של לנקום שם. כי ככה זה היה. זה האחריות, זאת ה... אני נותנת מכל הלב. כן, זה נתינה עם חסד, נתינה עם אהבה, נתינה עם אור. אין לי, אני לא עושה כל מיני, תדעת, אנשים, התניות. בשביל מה התניות? אלוהים אוהב אותנו בלי התניות.
אם אתה יודע להרגיש את זה, אתה יודע לתת את זה. זה העניין. היה רגע שכעסת. עליה? לא, על הקדוש ברוך הוא. כעסת עליו? למה הבאת לי כזאת אימא? למה היא עשתה לי את זה? אף פעם. אף פעם לא כעסתי עליו. אני בגיל די צעיר, אני חושבת שאני בן אדם מאוד רוחני. בגיל די צעיר אני מאוד הבנתי שהשיעור הזה, הוא היה כתוב מראש. אז בואי נתקדם קדימה. את בניו יורק, ואת עובדת, ואת מאפרת, מצליחה ומנהלת. ומה, משהו מחזיר אותך לארץ? כן. מה? אני חושבת ששם אנחנו גרים בארץ זרה. זה משהו שהקיבוץ נתן לי בגדול. תאהבה לארץ הזאת. תאהבה לטבע. תאהבה לחיים, למדינה. הייתי הולכת ואומרת, מה אני עושה פה בך? מה אני מחפשת פה אצל כל הגויים האלה? מה יש לי איתם? אני צריכה לעבוד פה, לעבוד בשבילה, לשלם להם מס הכנסה? כאילו, מה? זה לא המקום שלי בכלל. אני גם לא רוצה להקים פה בית. אוקיי, אז איפה את מקימה? אז חזרתי. חזרתי לישראל. הייתי קצת אצל דודה שלי, אחר כך הזכרתי לעצמי גם... טיפה הזכרתי קצת דירה, ואחרי זה הייתי קצת אצל דודה שלי. ויום אחד הלכתי לכיכר המדינה לחפש נעליים יפות, ובעלי עצר אותי בדאבל פארקינג. תוך חצי שנה התחתנו. מדאבל פארקינג. אי אפשר, נסתרות דרכי השם, אי אפשר לדעת. לא, זה היה חיבור. הוא בכלל לא הבין למה הוא פנה לכיכר המדינה, ואני אין לי מושג מה עשיתי שם ב9 בבוקר. הייתם צריכים להיפגש. היינו צריכים להיפגש, הוא הפגיש אותנו. לגמרי הוא הפגיש אותנו, כן, לגמרי. התחתנתם, נולדו שני ילדים, נכון? כן, שני ילדים. שכל החיים, באמת, נתתי את הכל בשבילם. אבל כמו לביאה. כן, זה היה התיקון. התיקון. איך את בתור אימא עושה את זה פעם שנייה? כי זה לא פשוט, סליחה. איך בתור אימא את בעצם לא משחזרת את מה שעברת בתור ילדה? הרי כאילו אנחנו נוטים לשחזר את עצמנו. נכון, גם באימונים, ברוב המקרים, רוב האנשים חזרו על מה שהם ראו בילדות שלהם. זה בדרך כלל הפטרן של רוב בני אדם. אבל אחר ואני לוקחת את האחריות, ואני אומרת לעצמי, שאת מה שאני חוויתי, אני אדע לתקן. אני אעשה להם את הטוב ביותר האפשרי, אבל בלי פינוק. בדרך כלל גם כשאנחנו רוצים להיות יותר מדי טובים, אנחנו מפנקים. נכון. וזה הדבר המאוד מאוד יפה שהילדים שלי זכו בו, והם יודעים את זה. הוא פעם ברק כתב לי באחד ממכתבי היום הולדת, אמא, נתת לנו הכל, אבל איכשהו זה לא היה מובן מאליו. ידעת לעשות את זה. כן, ידעתי לדרוש. ידעתי ללמד אותם להיות חרוצים, לקחת אחריות, לדבר איתם. תמיד בצהריים הייתי בבית, לשיעורי בית, לאוכל החם, לחוגים, לחובה ללמוד אנגלית. כל מה שבניתי, עשיתי איתם. אין לך פלשבקים לעבר, לילדות, כשאת בתור אימא? כל פלשבק שהיה רק עודד אותי לעשות טוב יותר. אבל יש לך סיטואציה שאת זוכרת איזשהו פלשבק שפתאום מערער אותך, פתאום... האמת לי, אין, כי בגיל 3 לא חוויתי ממנה כלום. אולי זה היה טוב כך, אולי אם זה היה בגיל 12, אז הייתי יותר חובה, אמא לא, אולי לא, את יודעת, פחות טובה או פחות נותנת, או... אין לי כלום עד גיל 3, אני לא זוכרת אפילו ממש דבר וחצי דבר, אבל זה עדיין לא אומר, כי אחותי לא הצליחה לעשות את זה. זה רק מראה ששני אנשים יכולים לעבור את אותו סיפור. אבל עדיין יש כאן גם את המרכיב האנושי, את החוסן, את ה... לא יודעת מה, את אימא שבאת איתו לעולם, מדבר... עם כלים שבאת איתם לעולם כנראה. את מדברת על אחותך, כן. שהיא לא הצליחה. לא. איך היא, מה קרה? היא לא הצליחה עד גיל מסוים, זאת אומרת, היא... תמיד הכל היה יותר קשה, תמיד היא הייתה יותר קורבנית, גם יותר כועסת. וכעס זה דבר רע. אני לא הסכמתי לחוס, אף פעם. על כלום. כי בעצם, אם אתה חי בתחושה אמיתית, אבל ממקום טוב, שאף אחד לא חייב לי כלום, גם אלוהים לא חייב לי כלום. אף אחד לא חייב לי כלום. אתה הרבה יותר פרודוקטיבי. אתה גם אדם הרבה יותר טוב ונעים לסביבה שלו. אז נכון שהיא התחתנה פעם אחת והתגרשה מאוד מהר, אחרי 10 חודשים, ואחרי זה התחתנה עם בעלה, ובסך הכל הם חיו יפה 10 שנים, והכל היה בסדר. אבל היא הייתה בהיריון, היא ילדה, והוא החליט שהוא רוצה לעזוב אותה. והיא לא עמדה בעוד נטישה. במיוחד 3 חודשים אחרי הריון עם עוד 2 בנים בבית. היא לא עמדה בזה. וגם לא שעבר הרבה זמן, רק שבוע.
היא לקחה את האקדח שלו וירתה בעצמה. אוי ובוי. זה מה שהיא עשתה בי. אבל היא השאירה לנו מכתבים מפה עד ההודעה החדשה. לכולם. שהיא מסבירה... כל אחד היא אמרה מה היא חושבת עליו בחייה. להסביר, יש איזה משהו ארוך, כמה כזאת ארוכה, שהיא ביקשה שנקריא את זה מעל הקבר שלה, אני אקראתי את זה. את מתגעגעת אליה? מאוד. לא כל יום. היום לא כל יום, אז כן היה כל יום. בכל זאת עברו כבר 22 שנה. אוקיי. אבל בטח שאני מתגעגעת, בטח. איך את קמה מתוך הגעגועים האלה? איך את קמה מתוך בקרים שיכולים לראות פחות יפים, קצת יותר שחורים? איך, מה מרים אותך? כמעט אני לא קמה ככה. אין... לא. אז תגלי לי את הסוד. אני הולכת לישון, אני אומרת תודה לאלוקים. אני קמה בבוקר ואומרת תודה לאלוקים. אז על מה יש לי להתלונן? אז זה הסוד. זה הסוד. התודה. כן. זה מה שיצא, הוציא אותך... לגמרי. אני אגיד לך את האמת, יש משהו קצת כמעט לא אנושי בחוסן הנפשי שלך. כאילו, בן אדם ש... כאילו, את כמעט לא חווה משברים, את תמיד קמה מהם, את תמיד רואה את הצד האופטימי של החיים, את חצי כוס המלאה. תלמדי אותי, בבקשה. זה לא שאני לא חווה משברים, אני חווה מאוד משברים. להפך, אני מאוד חווה משברים. אבל אני אומרת שצריך לדעת לקום מהם. באמת, כן להכיל אותם באותו רק, כן לתת להם מקום, כן לתת, זה לא שאני לא נותנת מקום לרגשות שלי, זה לא שלא עברתי שנתיים מאוד מאוד קשות אחרי שאחותי נפטרה. בהחלט כן. אבל אתה כל יום בצעדים קטנים קם ומאמין שיהיה טוב, שיהיה בסדר. זה לא קרה לנו סתם. אז מה נלמד מזה ומה ניקח מזה ולאן נביא את זה? וזה מסע, זה לא מסע קל, זה אולי נראה בריאיון של חצי שעה, איך היא עושה את זה? חבר'ה, זה מסע ארוך, זה מסע של דמעות, זה מסע של בכי גם, זה מסע של קושי, אבל צריך לדעת בסוף לקום מזה. ומה עושה את זה טוב? גם כשאתה באמת מאמין באלוהים, באמת מאמין מכל הלב, וגם כשאתה מאמין בסובבים אותך, אתה יוצר לעצמך סביבה טובה. הבחירות מאוד חשובות בחיים. אתה בוחר את הזוגיות הטובה, אתה בוחר לחנך את הילדים שלך בטוב. כי אם אתה תבוא, עם כל המטענים האלה, הייתי באה כאימא, ואומרת, שמו, אני לא היה לי יותר טוב, תתקדמו. אז מי היה אוכל את זה בסוף? גם אני, אז איפה הנחת? איך, זה בסוף הכל, הכל זה גלגל. אתה תהיה טוב, יהיה לך טוב, יהיה לך, אתה תהיה רע, יהיה לך רע. אני לא ראיתי דבר כזה שאדם יכול לעשות רע ויהיה לו טוב. הוא חושב שיהיה לו טוב, אולי, לתקופה מסוימת. בסוף הוא יפגוש את הרע. וכשאדם עושה טוב, הוא תמיד יפגוש את הטוב. וגם אם לרגע היה לו רע, הוא אומר, אבל אני הייתי טוב, למה קיבלתי את הרע הזה? בוא תבחן איך לכאורה הרע הזה הוא הטוב שלך. וכשאני ישבתי כמאמנת, רק בגיל 46 למדתי את האימון. זה כמה שנים טובות אחרי שהיא נפטרה, לפחות 5 שנים. הייתי אומרת לעצמי שכל אדם שבא ויושב כאן, והייתי גם אומרת את זה בזכותה. אחרת כנראה הייתי ממשיכה לעבוד עם בעלי. אז אני נוגעת בכל כך הרבה אנשים, ונוגעת בכל כך הרבה נשמות. זה בזכותה. אז גם בזה יש טוב. כן, והיא בטח רואה את זה. והיא נהנית, שהנה, זה באמת לזכותה ולזכרה. כל מה שאני עושה. גם את הפודקאסט הזה. זה לזכרה. מה זה הפודקאסט הזה? בקורונה לא יכולתי יותר לקבל אנשים, אז צריך להמציא משהו חדש בחיים, נכון? עכשיו, הדבר הכי קשה לי בחיים זה להיות פה, במקומות האלה. הילדים שלי היו בהלם. אמא, את? מיקרופון? את? את כזה אדם פרטי ושקט והכל בקליניקה שלך, איך תעשי את זה? אמרתי להם, טוב, אנחנו נמצא את הכוח, נכון? זה לא אני, אבל יש שם משהו מבעבע. הוא רק לקח לו יותר שנים לצאת החוצה. ואז החלטתי, ראיתי את העולם הזה של הפודקאסט, ואמרתי, רגע, אז גם אני יכולה להביא את כל 17 שנות האימון שלי, אני אביא את זה בנתינה, באמת, באהבת חינם, לפודקאסט הזה, לא משנה מה יהיה העלויות. וזה עלויות. כן. כי אני לא עובדת, אני רק עושה את הפודקאסט. ובאמת, התחלתי לחבר את כל החומרים, ואז זה... זה התפרץ כמו מעיין, זה כאילו כל כך הרבה שנים של עבודה עם אנשים, אז
אתה חושב, אולי ייגמר התוכן. איזה נגמר, אני אומר, אם הייתי יכולה, הייתי כל יום באולפן, מרוב שיש לי מה לומר לאנשים. אני רוצה לשאול אותך מסר אחרון. מה המסר? אנחנו נמצאים בפסח. אנחנו רוצים כל כך להיגאל, לצאת מהעבדות שלנו לחירות, לחירות נפשית, לחירות פנימית, לחירות חיצונית. העם שלנו במצב כל כך מסוכסך היום. אנחנו באמת, באמת חווים קושי באמת ברחובות, בחוצות. תני לי איזשהו משהו, איזה מסר שאני יכולה לקחת איתו, אותו צדה לדרך איתי ועם הצופים שלנו. אני חושבת שכשאנשים כל הזמן רק מתעסקים במפריד ולא במחבר, זה הבעיה. זה הבעיה. פסח זה חג של חופש, של חירות, אבל חירות ממה? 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 מכל האגו הזה שלנו. באמת, מכל ההתנהגות הזאת, מכל הדיבור הזה, מכל ה... לא יודעת, זה לא נורמלי מה שבנייה בכלל גם בעולם. כאילו, הרשתות האלה באו לעשות לנו משהו טוב, זה עשה גם לא מעט רע. כל אחד גיבור אחרי מקלדת, כל אחד גיבור לדבר, לנבל את הפה. זה הבעיה. כל אחד רק ייקח את האחריות ולא ינסה לפתור את הבעיות של העולם. בוא תנסה קודם כל, אל תהיה כזה גיבור גדול. בוא תפתור קודם כל את הבעיות שלך, בבית שלך, בעולם הפנימי שלך, איך אתה מדבר עם עצמך, ואז אנחנו פתאום נראה שכולם הרבה יותר יפים כשהם יוצאים החוצה. כן. הרבה יותר נעימים כשהם יוצאים החוצה. אבל אם בפנים הכל זה כאוס, אנחנו לא נוכל לייצר טוב מכאוס כזה גדול. כי אמרתי, רע לא מביא טוב, הוא מביא רע. אז רק תהיו טובים, זה הכל. פשוט תהיו טובים. אבל אנחנו לא יכולים להיות טובים בלי להתחבר למשהו, לאיזושהי אמונה. זה בלתי אפשרי, כי הנשמה שלנו היא לא ניזונה מאוכל ולא מחיים גשמיים. היא ניזונה מרוח. אז תחפש את הרוח שלך. איפה הרוח הזאת? למה התרחקת ממנה? למה התרחקת מהאור הזה? בטח שתהיה מתוסכל. תודה, מירי. תודה רבה. השיחה מרתקת ומאלפת. אני מודה לך בשם הצופים שלנו ובשמי. לימדת אותי המון. אני מאחלת לך פסח שמח וכשר. תודה. בדרך כלל אומרים פסח שמח וכשר, כי כשר יודעים שבטוח הוא יהיה, אבל שמח זה לא כל כך פשוט. שמחה היא עבודה רצינית מאוד. אז תודה רבה שבאת. תודה, תודה לכם. תודה לך על הרעיון. תודה רבה ולהתראות בתוכנית הבאה.